קודם היה צריך לבנות, ככה ביבי. הרבנים של הרחמים, הם בנו בית, בית שלו, כולו חסד, וכולו מסירות. אנשים, זה לא מוזמן, לא אחד, משפחות שלמות, חייבים להם את החיים, ולא רק את החיים הרוחניים, גם את החיים הגשמיים. אי אפשר למסור את הכוח לבית המדרש ולבית המדרשת בלי שיש קודם איזה בסיס של מקום, של בית, של שלמות פנימית, של מסירות בתוך הבית, של מסירות למשפחה, של מסירות לילדים, של מסירות לאורחים שבתוך הבית, מסירות בסיבת לב ורגישות. כך אפשר אחר כך לקחת את הכוח הזה ולהוליך את הלבות הכניסי וסיבות עם הדרושס. חישבתי דרוכי, לא את הדרכים. דרוכי, לכל אדם, הקדוש ברוך הוא נתן דרכים פרטיות שלו, איך לעבור את השם, איך להגיע.